מה מהות הקשרים בין טראמפ לממשל הרוסי? היועץ לביטחון לאומי נדרש להתפטר, טראמפ קורא בפומבי לרוסיה להחזיר לאוקראינה את חצי האי קרים, אבל בו בזמן הניו יורק טיימס חושף שאנשי הנשיא היו בקשר רציף עם בכירים במודיעין הרוסי. איתנו הדוקטור מנואל נבון, מומחה ליחסים בינלאומיים. שלום לך. שלום, בוקר טוב. אז הדוקטור נבון, מצד אחד אנחנו שומעים על מתיחות בין שתי המעצמות, מצד שני שומעים על הקשרים של אנשי טראמפ עם הממשל הרוסי. תעזור לנו ליישב את הדברים האלה. איפה נמצאת האמת בעצם? זה תלוי בעיקר במדיניות של טראמפ, בהחלטות שלו. אני לא אומר שהוא לא יהיה מושפע על ידי אנשים שעובדים מסביבו, אבל בסופו של דבר הנשיא הוא שקובע את מדיניות החוץ של ארצות הברית, והוא יצטרך להחליט אם הוא רוצה לנקוט בקו נוקשה מול רוסיה, או להגיע לאיזושהי הבנה לאיזשהו הסדר עם רוסיה על הנושאים השונים שעומדים בסדר היום הבינלאומי. ואני חושב שהאמירה שלו בנושא של קרים אתמול מאותת באופן ברור מאוד שהוא לא הולך כנראה לכיוון של הבנה והסדרה עם רוסיה, אלא דווקא של אימות. מצד שני, יכול להיות שהאמירה הזאת נועדה להסיט את תשומת הלב הציבורית מהעובדה שאנשיו, גם היועץ הביטחון לאומי שנדרש להתפטר, וגם אנשים אחרים, כמו שחשף הניו יורק טיימס, בעצם הם נמצאים מקשרים רציפים עם הממשל הרוסי ועם גורמי מודיעין בו, ויכול להיות שהאמירה הזאת רק נועדה להסיט את תשומת הלב הציבורית? אני לא חושב שיש כאן עניין של להסיט את תשומת הלב, אני חושב שיש פשוט מבחן בשביל הנשיא טראמפ, והוא צריך להראות לכל העולם איפה הוא עומד. הרי בשנים האחרונות המדיניות של רוסיה, במיוחד במזרח אירופה, באוקראינה, המדיניות ההדרגתית הזאת של לנסות ולשקם, כמעט לבנות מחדש את האימפריה הסובייטית, להתחיל עם קרים ובמזרח אוקראינה, ראינו שבתקופה של אובמה היו אמנם סנקציות כלכליות, אבל פוטין עשה פחות או יותר לפי רוחו. ואני חושב שהיום המבחן האמיתי עבור טראמפ זה להראות לעולם מה תהיה המדיניות שלו, האם הוא ימשיך עם הסנקציות הכלכליות, האם הוא ילך מעבר לכך. ואני מזכיר לך שאתמול פוטין הציב טילים במערב רוסיה, שבעצם מפרים את ההסכמים בין ארצות הברית לבין ברית המועצות משנת 87, וזה מבחן אמיתי עבור טראמפ. זה לא עניין של תשומת לב לגבי מה שקורה אצלו בבית, בממשל. אבל היה נדמה שהדברים הולכים לכיוון אחר, גם לאור זהות מזכיר המדינה, גם לאור העובדה שנראה שהיחסים מתחממים. אז מה בעצם קרה שם? מה שקורה זה שצריך להבין שכשדיברת מקודם על שתי המעצמות, לא מדובר בשתי מעצמות. מדובר במעצמת על אחת, שזה ארצות הברית, כן. ורוסיה, שהיא מעצמה לשעבר. היא לא מעצמה באמת. פוטין פועל מתוך חולשה. חולשה אובייקטיבית של הכלכלה הרוסית, שנשענת כמעט לגמרי על משאבים טבעיים ולא מעבר לכך, כאשר יש התמוטטות של מחירי הנפט בשנתיים האחרונות. חולשה של מדינה שבה האוכלוסייה מצמצמת מבחינת הגודל שלה, ומאחורי השחירים הרוסים, מאחורי הפעילות הרוסית בסוריה ובמקומות אחרים, אמנם יש את הכוח הצבאי שנשאר לה ואת הארסנל גרעיני, אבל זו בעצם מדינה שפועלת מתוך חולשה אמיתית, וזה אלמנט שצריך להבין ולקחת בחשבון. אתה מעריך שגם בעצם ספינת הריגול, גם האמירה הזאת של טראמפ, זה איזשהו הצהרות פומביות, או שבאמת יש דברים בגו ואנחנו נראה אימות בין ארצות הברית לרוסיה? אני לא חושב שאנחנו הולכים לאימות, משום שאף אחד לא הולך להתאבד על חצי האי קרים, אבל השאלה היא האם טראמפ יסמן קו בחול. במילים אחרות, פוטין מנסה לבדוק אותו, לראות עד כמה, איך שסטלין אמר בזמנו, אני רוצה לבדוק עד כמה אני יכול להגזים. אז הוא עושה את זה בהדרגתיות, זה מתחיל עם קרים, זה מתחיל עם הטילים וכו'. ואם יהיה כמו בתקופה של רייגן בשנות ה-80 מול הפרובוקציות הסובייטיות, תגובה והצבת של טילים של ברית נאטו ממול והגברת הסנקציות הכלכליות, אז פוטין ידע לעצור, כי בסופו של דבר הסנקציות הכלכליות האלו מאוד פוגעות בכלכלה הרוסית, זה באמת מכאיב את הכלכלה הרוסית. ואני חושב שטראמפ אמר דברים לדעתי בלתי אחראים
בתקופת הקמפיין שלו על חוסר הרלוונטיות של נאטו ורק המדינות שמשלמות ייהנו מתמיכה אמריקאית. אני חושב שהיום הוא צריך להעביר את הדברים להגיד, והוא התחיל להגיד את זה עם תריזה מיי שבוע שעבר, שנאטו הוא חשוב, שהוא מחויב לנאטו. צריך שהמסר יהיה מאוד ברור לפוטין כדי לעצור אותו כבר עכשיו. הדוקטור עמנואל נבון, מומחה ליחסים בינלאומיים, תודה לך על התובנות האלה. תודה.